אהלן חברים, כאן שגיא ויינברג, דיאטן קליני ומאמן כושר, והיום נעסוק בשאלה האם פחמימות משמינות. תישארו איתי. אז בחרתי להראות לכם מחקר שהוא לא חדש במיוחד, אבל הוא עשוי ממש טוב והוא מאוד מעניין. במחקר לקחו 16 גברים צעירים ונתנו להם עודף קלורי שמקורו או משומנים או מפחמימות, ובדקו מה קורה למשקל הגוף שלהם ולהרכב הגוף שלהם אחרי 14 יום. במחקר העודף הקלורי היה 50% מעל ההוצאה היומית שלהם, כלומר 50% יותר ממה שהם צריכים. אז כמו שניתן לראות פה בצד, שתי הקבוצות עלו באופן זהה במשקל הגוף. שתיהן עלו פחות או יותר 3 קילוגרם. אבל האם זה מספיק לנו? לא, אנחנו רוצים לדעת גם כמה שומן כל קבוצה עלתה וכמה שריר כל קבוצה עלתה. אולי אלה שאכלו פחמימות עלו יותר בשומן. אבל האמת שגם זה לא קרה. עודף המשקל שנצבר בשתי הקבוצות היה בהתפלגות זהה בשריר ובשומן. 55% משומן, 45% משריר. אז נכון, הצגתי באמת רק מחקר אחד, ומחקר אחד זה לא מספיק, אבל חשוב לדעת שיש עוד הרבה מחקרים אחרים כאלה שמראים תוצאות דומות. ובכל זאת, למה הרבה באמת יורדים יפה מאוד עם דיאטה דלה בפחמימות? אז התשובה לזה היא שמראש עיקר האנרגיה בתזונה מערבית ממוצעת מגיעה מפחמימות. וברגע שאנחנו מפחיתים באופן משמעותי מרכיב האנרגיה העיקרי שלנו, אז אנחנו יורדים במשקל. לבסוף אני רק אחדד. לא משנה אם מפחיתים שומנים או פחמימות, בשני המקרים מפחיתים קלוריות, וכשמפחיתים קלוריות יורדים במשקל. אז תודה רבה חברים, ואנחנו כבר נתראה בסרטון הבא.